ליהנות מהחיים ולחיות בלב שקט עם נטלי. החברה המובילה בשירותי הרפואה הדחופה בישראל. היום גם אתם הצטרפתם לעשרות אלפי המנויים הפרטיים ברחבי הארץ הנהנים משקט נפשי וביטחון מלא בזכות נטלי ושירותיה. מאז 1990, בעזרת הצוות המיומן והטכנולוגיה המתקדמת בעולם, אנו מספקים ייעוץ וטיפול רפואי מקצועי ברמה הגבוהה ביותר, 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה. Welcome. אנחנו שמחים שבחרתם גם אתם להצטרף למשפחת נטלי סקיולייף. אנחנו נעשה הכל בכדי שתוכלו להמשיך לחיות בכיף ובלב שקט. המוקד הרפואי של נטלי עומד לרשותכם כל ימות השנה 24 שעות ביממה. המוקד מאויש על ידי צוות רפואי מקצועי הכולל רופאים, פרמדיקים ואחיות. בזכות מערכות המחשוב המשוכללות ועדכון ההיסטוריה הרפואית שלכם, מתאפשר לצוות נטלי להכיר את מצבכם הרפואי באופן אישי ומעמיק ולספק את ההנחיות הנחוצות באופן מיידי ומדויק. מכשירי הניטור של נטלי נחשבים למתקדמים ביותר, וכל יחידה נבדקת בקפדנות לפני המשלוח אליכם. מכשירים אלה מאפשרים לכל אדם לבצע באופן עצמאי נוח וקל בדיקת EKG ולשדרה אל הרופא במוקד. במקרה של הזקת אמת, נשלח המוקד בהתאם לצורך אמבולנס, רופא או ניידת טיפול נמרץ. את הבדיקה העצמית הפשוטה רצוי לבצע אחת לחודש, על מנת לפעול במיומנות בעת הצורך ולאפשר לנו לעשות את הטוב ביותר עבורכם. דוקטור גרויסמן, מדוע חשוב לנו לבצע את הבדיקה העצמית באופן קבוע? כמובן, אם בן אדם יודע לעשות בזמן אמת, בזמן לחץ, EKG, מה שצריך, הרבה יותר נוח לאבחן, הבחנה מדויקת. לפני ביצוע הבדיקה יש לאפס את הזיכרון על ידי לחיצה על הכפתור בגב המכשיר. הרטבת המגעים והאור בנקודות ההצמדה מאפשרת לחיישנים לקלוט טוב יותר את פעימות הלב. יש להצמיד את החיישן למתחת לבית השחי הימני. את החיישן השני יש להצמיד מתחת לבית השחי בצד שמאל. הצמידו את המכשיר למרכז החזה, הדקו בעזרת האצבעות ולחצו על הכפתור להפעלת ההקלטה. יש לקרב את המכשיר לפיית הדיבור בטלפון וללחוץ על הכפתור לשידור ההקלטה. הסוללות מותקנות מאחור ויש להחליפן אחת לכמה חודשים. אנו עומדים לרשותכם בכל שעה ובכל מצב על מנת לסייע ולהעניק ייעוץ רפואי אחראי ומסור כדי שאתם תוכלו לחיות בלב שקט. אנחנו רוצים להודות לכם על הבחירה בנו ועל הנכונות לתרגל אחת לחודש. נטלי סקיולייף, לחיות טוב יותר בבית.